מרגישים שמגיע לכם עוד? צודקים? עברו מיד מתום התוכנית לערוץ הקולנוע הישראלי ב-YES. הוצפו בקטעים שאסור לשדר בערוץ שאתם צופים בו עכשיו. שם לא יהיה לכם. I don't need to fill a stadium or hear 60,000 people chant my name. I'll never have a fan club or even sign an autograph. But can you honestly tell me I'm not an athlete? בלעדי למחזיקי דיינרס, 15% הנחה כולל מבצעים במנות שרתון, ושובר אחד ללילה נוסף מתנה בהזמנה שני לילות. דיינרס, love yourself a little. בזק מביאה את הרשת הביתית לכל בית בישראל. מצטרפים ומשברגים לאינטרנט המהיר של בזק לשנה, ונהנים מרשת אלחוטית ב9.90 ₪ לחודש ל-24 חודשים. חייגו 199. יש לכם משכנתה בטפחות? תוכלו לקבל כרטיס אשראי טפחות לרכישות הגדולות בפריסת התשלומים של המשכנתה ובריבית נמוכה במיוחד. חייגו עכשיו. מזרחי טפחות. לא מטפלים רק בכסף, מטפלים בכסף של אנשים. לא שניים, לא חמישה, גם לא עשרות, מאות מבצעים ומוצרים ב-10. חגיגת השנה בניופארם, מבצע 10. בושם שני שבמבצע ב10 ₪. כן, בושם שני שבמבצע ב10 ₪, ועוד מאות מבצעים ב10 ₪. אסור לפספס, מבצע 10. רק בניופארם. חדש, אחלה לייט. סדרת סלטים חדשה, אחלה טעם, ורק 5% שומן. תבואו, יהיה אחלה. הפעולות. השילוב של 10 הפעולות יחד מעניק לכלים ניקיון רב עוצמה והברקה מושלמת. קחו את אבליית פיניש עם 10 הפעולות. ניקיון מבריק, מתחילים פיניש. 50 שקלים הנחה בקניית חזייה שבמבצע. היכנסו לערוץ 444. הדרמה היומית של ערוץ מוזיקה 24, בכל ערב, בלי צנזורה. איך עושה כלא? איך עושה מנחה? איך עושה מבקר טלוויזיה? לא! ערוץ הצחוק של הוט. כולנו מגיע להציב אתגרים ואז להגשים אותם. בנק הפועלים מחויב לעמותת אתגרים, המאפשרת לנכים להשתתף בספורט אתגרי וגאה לאמץ עמותות נוספות. פועלים בקהילה, כשנותנים מכל הלב, הלב מתרחב. הצטרפו לתרומה לעמותת אתגרים ובנק הפועלים יוסיף לכל שקל שתתרמו שקל נוסף.
Well, if we learned one thing today, Chief, it's that cheerleaders and high explosives don't mix.